קוראים לי טל חג'בי, אח של זיו חג'בי, שנרצח בפיגוע אכזרי בברקן לפני כמעט חצי שנה. אנחנו כבר כמעט חצי שנה חיים בסיוט יומיומי, מאז שזיו נלקח מאיתנו. לפני 3 חודשים הודיעו לנו שהולכים להרוס את בית משפחת המחבל חלקית. מה שהיה שם זה לא הייתה הריסה. הם צחקו עלינו כבר אז. אנחנו דרשנו שכל בית המחבל ייהרס. נלחמנו באלוף פיקוד מרכז נדב פדן שיהרוס את כל בית המחבל. ובתגובה קיבלנו שהוא לא רוצה להצפן את בגץ. היום נודע לנו מהתקשורת שהפתח בשלבים מתקדמים לבנות את בית משפחת המחבל מחדש. דבר כזה לא יעלה על הדעת. אנחנו דורשים ממך, ראש הממשלה ושר הביטחון בנימין נתניהו ואלוף פיקוד מרכז נדב פדן, להרוס שוב את בית המחבל, הפעם לא הריסה חלקית, להרוס אותו במלואו. לנו לא קטעו רגל. לנו לקחו את זיו, שלא יהיה איתם יותר ולא יוכל ליהנות מהחיים האלה. אנחנו דורשים היום שתדאג שיהרסו את בית המחבל במלואו.